דשא שעומד לנוי, האם יש בו קדושת שביעית, והאם מותר לקצור את הדשא בשביעית? אז התשובה היא, דשא שעומד לנוי, אין בו קדושת שביעית, ולכן מותר לרוץ עליו, לעבדו ולשורפו וכדומה, כך הוא הביא בספר שמיטה. דבר נוסף, מותר לחתוך את הדשא מלמעלה ולהשוות אותו, שימו לב, מתי? כל שכוונתו בזה לנוי בעלמה, כדי שלא יפסיד את הצורה שלו. זאת אומרת שהדשא הוא מצמיע, הוא מתחיל לצמוח בצורה לא זה, זה נראה לא נקי, זה נראה לא יפה. אז אני רוצה שהכל יהיה ישר, יפה. אני לא מתכוון כדי לזמור אותו, אלא אני רוצה לשמור עליו יפה. אמנם בדשא שאינו בוגר וצפוף, שצריך לקסח כמה כיסוחים לשם גידול והתפשטות, יש להחמיר בזה, אחר שכוונת הכיסוח לשם גידול. ככה הוא כתב בשו"ת משנת יוסף. שימו לב איך הוא, מה המקור של ההלכה ומאיפה הוא הביא את כל העניין של ההקלות. קודם כל בספר אור לציון הוא כתב שאסור לגזום דשא. למה? כי המומחים טוענים שכל כיסוח דשא, כל כיסוח דשא, לא משנה בשביל מה אתה עושה אותו, זה מועיל לצמיחה שלו. אז לא אכפת לנו שהכוונה שזה לנוי. אתה בסופו של דבר מועיל לצמיחה שלו. אז האור לציון אוסר. ובשו"ת שבט הלוי הוא התיר לקסח שלא בפרהסיה ולא במכונה שמיוחדת לכך. כמו בשינוי, לא על ידי מכונה. ובילקוט יוסף הוא תפס את כל השיטות והוא כתב ככה. הוא אומר, בגלל שיש מחלוקת אחרונים בדבר, אז הסברה שלנו זה להקל. למה? קודם כל אנחנו יודעים שאמרנו שהשמיטה קודם כל בזמן הזה, על פי רוב, היא מדי רבנן. ומה כל הצירופים להקל? אז הוא כותב ככה. קודם כל, כל הכוונה שלו זה לנוי וליופי. וממילא זה לצורך החזקה, לקיים את הדשא. כמו כן, יש לתפוס לדינה ששביעית בזמן הזה מדי רבנן. ובצירוף סברת הראשונים שסוברים שאין איסור זומר מהתורה אלא בעץ גפן, אבל בשאר האילנות האיסור הוא מדי רבנן, שאנחנו נצרף את כל הצירופים האלה ביחד, אז יש כולה לחתוך את הדשא הזה, אין שום בעיה. ככה הוא כתב בילקוט יוסף, וככה הוא כתב שכנראה זה דעתו של מרן הרב עובדיה יוסף. וימעט ככל האפשר שלא לעשות את זה בפרהסיה, ולא במכונה המיוחדת לכך, אלא במספריים. הוא לקח את השיטה של שו"ת שבט הלוי. ואם אי אפשר במספריים, איך עכשיו תחתוך את כל הדשא הזה עם מספריים? קשה מאוד. יעשה במכונה כדרכו, כמו שכבר אמרנו, שמעיקר הדין הדבר מותר. ויש אוסרים בכיסוחים הראשונים של הדשא, אחר שעושים זאת בדרך כלל לשם גידול והתפשטות. הפעם הראשונה ששמים את הדשא ומכסחים אותו, אז כל הפעמים הראשונות שבעצם מכסחים אותם, זה כדי לעזור לו לצמוח יותר טוב ויותר יפה. אז יש עוצרים את זה, והוא כותב בילקוט יוסף שטוב להחמיר בזה, אם אין בדבר, אחר שאין בדבר כל צורך חיוני. אם אפשר להחמיר בדבר שלא לכסח אותו, אז עושים את זה. ויש להציע שאם מכסח את הדשא במכונה, אז שהוא לא יעשה את הכל בצורה אחידה, אלא פעם יכסח אזור אחד, ופעם יכסח את האזור השני, שיהיה ניכר שהוא עושה משהו בשינוי, להגיד לו למה השינוי הזה? זה שנת שמיטה, ככה נדע שזה שנת שמיטה. והדבר האחרון...